שמי איילה נוגה, אני בעלת קליניקה בעפולה. אני קוסמטיקאית פארה רפואית שמתמחה בטיפולי פנים על פי שיטת חווה זינבוים ובטיפולי אפילציה. שלום, אני יעל, ממושב שדמות דבורה, בת 43, לקוחה של איילה כבר הרבה שנים. אני מאוד מאוד מרוצה מהטיפול של איילה. איילה היא קוסמטיקאית, מקצועית, מעודכנת, מתעדכנת, בחורה מאוד אינטליגנטית. כיף לי מאוד לבוא אליה. אני ממליצה בחום, ואני גם לוקחת ומביאה את הבת המתבגרת שלי לאיילה. נשמח לראות אתכם פה בקליניקה.